close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג ביחד עם דידי. אנחנו עכשיו בדרך לסוכנות שלי לפגישה קטנטונת. נעביר יום שלם בתל אביב, יהיה פאן. וואי, למה אני עם מסכה? אני אגיד לך את זה עד עכשיו, למה את עם מסכה? למה? אני בחוץ, אני יכולה להיות בלי מסכה. אני כבר התרגלתי, כאילו ירדתי מהאוטובוס ואני ישר כזה שוכחת להוריד, מאמי. תורידי. הגענו. קבלי את הכוחות על שלי. וואו, איזה יופי. קסם, אופה. ומעלית, 11. אופה, איזה קול. יאללה, ריקוד המעלית. טרילילית, רללללללללללל. זה ה-OOTD שלי להיום. איזה יפה, דידי התלבשה. שלי עדיין לא. בואנה, היא הסטייליסטית. וואי, כל דבר צריך עם הכרטיס. אופה, נפתח. מוש מוש. הגענו למשרדים של הסוכנות שלי, ושומם כאן, אין כאן אף אחד. תראו, התיק של הרעב. בוא נאכיל אותו בכרטיס. בבקשה. תראו איזה יפה עשו כאן. טוב, זה היה מהר, סיימנו את הפגישה ככה. הנוף כאן תמיד מדהים אותי, תראו. רואים מכאן את כל תל אביב, זה פשוט מהמם. מנהטן. נכון? זה מזכיר את ניו יורק. מנהטן. ממש. תראי איזה יפה. ברוכים הבאים לטיולים, אנחנו כאן. איזה מזרקה יפה יש לנו פה. המזרקה משנת 1999. זה עושה ASMR על האוזניים, הסאונד הנפלא הזה. אנחנו עכשיו בדרך לקניון רמת אביב. וואי, מזל שיש לי כובע, תהיו חכמים בשמש, לה יש משקפי שמש. תראו איזה מגניבה היא. וואו, זה נראה כאילו את עכשיו קנדל ג'נר. אפרופו בריטני ספירס. ליבי איתה. אני ממש מקווה ש... היא תנצח והיא תצא מזה והיא תחזור לבמות של כל העולם. אמן, אמן, באמת. איך התגעגענו עליה. אמן שישחררו אותה כבר. מי שיודע את הסיפור יודע. גדלתי על בריטני ואמן והיא כבר תהיה חופשית. שנתון שלנו, אשכר גדל עם... כן, בשנות ה-2000. I did it again, I play with your heart. אסור שנשיר, כי זה מזעזע. הגענו! Put your mask on. איזה פרחים יפים! אולי אני אקנה לניקיטה? סתם, מה, אני אסחוב את זה עד הבית? הם לא יחיו עוד הרבה. פחות. בחיים שלי לא נכנסתי ללואי ויטון. יאה. זה התיק שדידי רוצה. הכל כאן מסודר כל כך יפה. זה מה זה לא הסטייל שלי? כאילו יש ממש פריט מכל דבר. הכל אותו סטייל. וואי, פעם ראשונה שאני בתוך החנות. על כל נעל יש את הציור של המותג. וואלה, יש כאן דברים יפים. תראו את החתיך הזה. שלום, מאמי. החנות הזאת אחת המסודרות. הכל כאן פנסי שמנסי. הידעתם, ככל שהתיק יותר קטן ולא הביא איתנו, עולה יותר. וואלה, אפילו יש כאן ספה. טוב, עזבו, אני סתם מתלהבת. אומייגאד, שוזי בוזי, תראו, הוא צבע את השיער לירוק. הראש דשא הגיע. אני בהלם, הוא צבע את זה ליטרלי עכשיו. תגיבו אם יפה לי או לא יפה לי ואיזה צבע לצבע פעם הבאה. אני אומרת ורוד. אם יהיה לסרטון הזה 15,000 לייקים, אני אצבע לוורוד. אין סיכוי שיהיה, אתה לא תצבע במילים אחרות. מה שכולכם חיכיתם לו, שש ארבע ו... בעלך חדיד. לא, תעשי זה כמו שעשי. בעלך חדיד. לא, עם הרגליים. עם הרגליים, נשכב על הרצפה לרגע. תעשי כזה, בעלך חדיד. בעלך חדיד. מסתכלים עליי, אנשים זרים. זה לא חוקי. כמה שאלו אותך, תגידי בעלך חדיד. כמה ביקשו ממני? כן. מלא. תראו את הלוק, את הסטייל, אוו גרל. לא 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 לא. לא לא לא. רגע, באמת זה טסלה? פעם ראשונה בחיים שלי שאני רואה טסלה, אני בהלם. אומייגאד, זה נראה בדיוק כמו כל שאר המכוניות. פתאום זה לא באמת טסלה ואתם עובדים עליי, זה כן? אני לא מבינה בדברים האלה, אני לא מבינה במכוניות. יאה, איזה יפה. אז הגענו להשקה. תראה איזה מרקר, אני לא משמור. השיער שלך. אני הולכת לגזור לאלינה צמה אחת. זהו, את מורידה את כל הצמות? כן, די, אלוהים. פטריות זה אהבת חיי. תראו מה אמא הביאה, פיצה על המטה.
פשוט. אומייגאד, רן דנקר. אלרו מתרגש מרן. אני מתרגשת. מה שלומכם? כשאתה כאן הכל טוב. אז ידעתי שאנשים אמרו לי לא בחיים. ומה שיצא לי שכתבתי שיר שקוראים את שאומרים לי לא. Six days later. היי, אז אנחנו כמה ימים אחרי ואני ממשיכה את הוולוג. עכשיו הגעתי לאור יהודה. האמת שהולך להיות יום סופר מרגש, כמו תמיד, איך אני אוהבת להגיד את זה. אז היום הולך להיות יום גיבוש רק לבנות בסוכנות שלי. שלום, מה קורה? איזה יפה. שלום לשיינה, איזה יפה. ג'ואלו, מלא זמן לא נפגשנו. היי אימאלה. יאללה, תמונה, 3, 2, 1, טין, טון, טן. יאללה, בוא ניכנס. אז הגענו לסלון יופי, ושלום לאורן, איזו מהממת. איך הוא מחצי למישהו? זה ממש מרגיש כמו מסע זרות. עכשיו אני השתלטתי למיכל על הוולוג, ומעכשיו זה הוולוג שלי ושל, איך קוראים לך? רז. שלי ושל רז. שלום. זה הוולוג של מיכל, לקחנו לה את זה. את צריכה לחשוב על תוכן. אוקיי. יש לנו ערוץ מאוד גדול בידיים שלנו, אנחנו צריכות לחשוב על תוכן דחוף. כאילו איך היא עושה את זה, אני לא מבינה. נעשה ערוץ הכי טוב. תירשמו לערוץ שלי ושל רז החדש, קוראים לו מיכל מצוא ולוגס. אוי, זה מושלם. בינתיים מיכל ולי סליים עושות עיסוי ראש אצל זהבית. ממש תוגמנית שיער. הלוואי עליי שיער ארוך כמו שלך. יש לך שיער מהמם. וואו, נייק, היי, אנחנו תאומות. יש לי גם. את מראה את השיערות ברגליים שלי? אני מראה הכל, הכל. מה זה למיכל? זה למיכל. אני כאילו לקחתי את הוולוג ועכשיו אני עושה את הוולוג. זה כבר לא משהו הוולוג הזה, בגללי. תודה. אז עשיתי שיקום בשיער, בלי חומרים כימיים. זה היה כאילו, חפפתי את השיער עם שמפו ומסכה, ואז שמו לי שמן ויבשו לי אותו. וואי, השיער שלי עכשיו מה זה נעים. זה פיצת עוגיות, אימאלה, זה מגרש. יאללה, בוא ניתן. גן עדן בפה. לי עושה רמת ריסים, וזה נראה כל כך מצחיק ככה. מיכה! שנינולה! תראו איזה טלפונים מהממים. פעם כשהייתי ילדה היה לנו טלפון כזה בבית. קבלו את גל ואנה, איזה יפה. וואו, תדגמנו את השיער. איזה כבוד יש לי, אתם לא מבינים לטפל בבחורה הזאת שאני רק שומעת את הקול שלה בערך 4 שנים בבית. הגבות שלי גם נראות בצורות מאוד שונות. תאומות הן... לא תאומות, הן אחיות. אני נראית מיליון דולר ככה. אני תכף עושה לך שוס. אוי, זה ביבי מתחתונים. נכתבו בתגובות כמו מה אני נראית ככה. אומייגאד! אומייגאד! אימאלה! תראו איזה יפה אני נראית. וואלה, לא כואב לי. באמת לא כזה ככה. לא נורא. וואו. אומייגאד, תראו את השיער שיצא לי, מהאף. חלק ומחלוקלק. צבענו קצת את הגבות בחום. עכשיו אני עושה הדבקת ריסים. אוה,
אומייגאד! זה הכי מטורף שעשו לי. זה נראה כאילו שמתי מלא מסקרה. כשאני מסתכלת ישר אני רואה את הריסים. כן, נכון, ביוק. איזה מהמם זה. רגע, את אמרת שחשבת שאולי אני הסוכנת כאן? לא, אני ידעתי שאת לא. אני מכירה אותך עוד מאח הגדול. לא, כן, כן. לא, כי יש אחת מהמיוצגות שחשבו שאני הסוכנת. כן, כי היא פשוט לא ראתה אח הגדול. היא אמרה... You're so mega, איך את בסוכנות שלי, אבל... כן, ואז אמרתי לה, לא, לי חלק מהמיוצגות. כן, כי ליאון שיידרובסקי, you know, חבר ה-BFF. וליאון, הסוכן שלי עוד, את יודעת, מאז שחתמתי בסוכנות 5 שנים, משהו כזה. וואי, בסה שלא הראיתי את הלפני, אבל תקשיבו, היה לה שיער עד לכאן כזה, והיא עשתה קרה, ממש עכשיו. תגידו לה שזה מהמם. אני עדיין כאן, אל תשכחו להירשם לערוץ שלי ולכו של הפעמון של הערוץ שלי ושל הערוץ של אמה. זה הערוץ שלי. עכשיו, אוקיי? מיכל, תכניסי את זה, תיזהרי לך שאת לא מכניסה את זה. ואני עכשיו הולכת לעשות ציפורניים למרות שאין לי. יאללה, מיכל ואמה בוחרות לי. אתן יכולות גם לעשות משהו נועז, לא אכפת לי. אני זורמת איתכן. יאללה, כמה צבעים, זורם. אנחנו מתחילים. אני הולכת לעשות הדבקת ציפורניים, כי אין לי ציפורניים בכלל. וואי, איך את מצליחה עם הציפורניים? וואי, תראו איך זה נראה. הופה. אלו מריאת, אני לא מריאת. בגלל שהאוכל כבר הגיע, ואני בדיוק עושה את הציפורניים, אמא חשבה על רעיון להכיל אותי תוך כדי. יאללה, חזרתי לגן. מרגיש כאילו את אימא שלי. איזה מהמם יצא, זה מה שהם בחרו בסוף לעשות לי. הדרגה של צבעים ורודים. יו, אני כל כך לא רגילה לציפורניים ארוכות. תודה! ביי מיכל. ביי! תכיני לי הגעתי בזמן לקינוח. אומייגאד, היא מלא. קבלו איך חיסלנו את זה תוך שנייה. תכירו את ירין. הסוכנת החדשה שלי. מה? ב-2015. נכון, היא הייתה סוכנת שלי ב-2015. ולאחרונה היא חזרה להיות הסוכנת שלי, היא חזרה לסוכנות. תלכוני, אז הצלחנו בלוג הזה. אה, תקריאו, סיימת את הקריירה. בסדר. תודה רבה, אמה. הטלנטית האהובה עליי. היא צינית כמובן. ביי ג'ואל, אושקה, את לא יכולה לראות אותי, אבל את מהממת כרגיל. אני רוצה שתכירו את אתי, שהיא גם אחת הסוכנות שלי. אחת הסוכנות המושלמות. נכון, 3 סוכנות מעולות מדהימות. אתי, יש סיפור מצחיק. כי אתי הכירה אותי לפני שהיא בעצם הפכה להיות סוכנת שלי. רוצה להגיד? האמת שאני מעריצה שרופה בדיוק כמוכם של מיכל. לא מעריצה, מעריכה. שרופה אדוקה של התכנים, של הוולוגים. וכשהגעתי לסוכנות ואמרו לי שמיכל הולכת להיות הטלנטית שלי, הייתי כזה... והיא גם סיפרה לי שהיא בגיל שלי, היא בת 27 כבר. שבע. ואני עוד שנייה גם. קיצר, אז עכשיו אנחנו כבר מעבר, זה כבר... זה כבר לא סוכנת טלנטית. כן, לגמרי. טוב, היום גיבוש נגמר, ואנחנו באנו לאכול סושי! כי סושי זה החיים שלנו. אוי! אוי, לא שמתי לב. אז אני לקחתי סנדוויץ' סושי, סושי כמובן, ולא יודעת מה זה, וסושי כמובן, בתיאבון! לחיים! אומייגאד, אהבת חיי. יש לי שאלה בשבילכם. לי פעם אחת, כשהייתי יותר קטנה, הייתי בטוחה שהווסאבי זה בעצם אבוקדו, ופשוט אכלתי את כולו. ואז באותו רגע אני כזה, אומייגאד, חריף לי בפה. האם זה קרה לכם גם? הנה, אני אפילו יכולה להחזיק את זה. זה מרגיש כמו פלסטלינה, נכון? זה סליים. זה סליים כזה, זה קליי. אז אני חזרתי הביתה, וניקיטה עדיין לא שם לב כל הזמן הזה שאני איתו לשינויים אצלי. רואים שעשית ריסים. עכשיו אתה שם לב. בוא, תיגע לי בשיער, זה נעים. נכון? אז הנה, אני רואה את הכל, מה? בתקופה של היום הם קוראים לזה גלו-אפ. כאילו, הפכתי מ-א ל-א.
למרות שלדעתי אני עדיין אותו דבר. לא יודעת, אני לא מרגישה כזה, כאילו מן הסתם יש שינוי, אבל אני מרגישה עדיין אותו דבר. אתם רואים כל דבר שאני עושה, ניקיטה לא שם לב. אתם זוכרים שהוא לא שם לב כשעשיתי צמות עם צבע בשיער, וזה אחרי איזה כמה שעות כאילו שאלתי אותו, ניקיטה, מה נסגר? והוא כזה, מה, על מה את מדברת? עשית משהו בשיער? לא שמתי לב. זאת הייתה תקופה. לא אכפת לי ממך, אני לא אוהב אותך סתם. זאת הייתה תקופה שכבר עשית צמות, אז כזה... אני צוחקת, יופי, 50 שקל בבקשה. תשימי על השולחן. The next morning. בוקר טוב, אנחנו ביום שאחרי. ייי. ככה אני נראית בבוקר. וואו, מדהים, משגע. אין לא אכפת לי, באמת. זה נראה כאילו אני מאופרת על הבוקר בגלל הריסים, אבל לא חברים, אין עליי טיפה של מייקאפ. אני לא מסתדרת עם הציפורניים בכלל, אני מתה להוריד את זה. פשוט קשה לי, לא יודעת, אני רגילה לציפורניים קצרות. אני מרגישה כמו המורה שלי למתמטיקה בתיכון, שהיה לה ציפורניים כאלה ארוכות, והיא תמיד הייתה עושה לנו ככה בכיתה. האמת זה אחלה אסמר. אני רוצה לנסות לשטוף פנים עם הציפורניים והריסים. אסור לי לשפשף את העיניים בגלל שאז הריסים ירסו לי. אני לא יכולה, זה קשה. אני רגילה לעשות ככה, אבל כשאני עושה ככה, אני מפילה את הריסים למטה. טוב, ככה אני אשטוף. וואי, זה לא נוח בעליל. ממש עוד מעט בא אליי חבר ויפן, לא, יפן. שלום לאביתר ברג'ה. אני בבוקס של מיכל מצוא. ואם אתם לא יודעים, אז יש לו טיק טוק ואינסטגרם ויוטיוב. תראה לנו שאתה גבוה, הוא הדוגמן שלנו. חיי שלי. אני לומד איפור. כן. אז הוא אמר כאילו, מיכל, רוצה שאני אתאמן עלייך? תראו איזה פנים יפות, כאילו אי אפשר שלא להתאמן עליה. די, תמשיך, סתם. אז עכשיו הוא הולך לאפר אותי. תראו איזה מניפה יש לה בעיניים, חייב לעשות... איפה? על כיף. וואי, זה אשכרה מניפה, אני עושה עם זה רוח. אני לא צריך לשים לך מסקרה, בואי. יואו, נכון. ממש מקצוען, יש לו כאן מזוודת איפור. אתה רוצה גם לאפר לקוחות בעתיד? בעזרת השם, תוכלו לפנות אליי, סתם, איך אני משווק את עצמי. למה, מהמם? יאללה, מתחילים! מתיזים עליה קצת אבק פיות. מוש. וואו, מרענן. וואו. יואו, אני עכשיו אלך לחתונה. באמת, אה? כן, בטירוף, ברמות. ואלה. יואו, אני אהפה על זה. זה פעם שלישית שאני מאפר. יואו, תראה את הגלוב. כל הכבוד. תקשיב, אתה חייב לאפר יותר. פעם שהייתי ביוטרית שהייתי עושה כזה ככה. וואי, עשית לי שפתיים, אין לי שפתיים. כמו בסרטים כזה. יואו, האמת זה ממש כזו. אני מתבאסת שאני לא הולכת לאירוע. כי עכשיו כאילו, מה, אני אהיה ככה בבית? תזמינו אותי לחתונה שלכם. אז הפעם מי שהולך לסיים איתי את הוולוג זה אביתר. הכבוד הוא לי. יש לנו פינה שקוראים לה פינת הדבר הטוב. אוקיי. וכל פעם מישהו אומר משהו טוב שקרה. רע לא. אז הפעם זה של שי סווירי. התקבלתי לליגה בכדורסל. מזל טוב. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. איך האיפור שאביתר עשה לי? אל תשכחו ל... חייך. יפה. באמת? וזהו, שיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי. תעשה עכשיו. אה, אוקיי. זהו. יואו.